איזה יום היום, טלי? היום יום רביעי. היום איפה את נוסעת, טלי? מנואל אנטוניו, נשיונל פארק מנואל אנטוניו. ומה את עושה שם? Walking and swimming in נשיונל פארק מנואל אנטוניו. קוקודילוס, קוקודילוס, הנה. ואיפה את הולכת היום? קרוקודיל דנדי. קרוקודיל דנדי. ומה את עושה? קרוקודיל. מנקי. היא הולכת לראות מנקי. ולמה אתה פה? מנקי. ומה את עושה פה? יש פה מנקי. יש פה סופר מוטי. יש לי מים. מוטי, אולי נפתח סופר. כן, שמנו בבקרה. מה? אתם רוצים לעשות טיול סופרים? אנחנו עם הסופר מים. גמרנו. סיימנו. בדיוק. מקסימום גלידה נקנה לך. אחר, בייגלה. מעבר לזה. בייגלה, עוד בייגלה. יש לך בייגלה בתיק, תשתוק. לא נגעתי בו, זה לים. זה אחד אחד, אני... על היאכטה. כן, עם השן הזאת, בדיוק בשן פה, אני מדוחס את הבייגלה פה. שופר אותו. תראה, תראה לסמי איפה, תראה לו. פה, בשן הזה. רגע, לא רואה איך איך הבייגלה? שתהיו בני 70, 80, פעם היינו אומרים שתהיו בני 60, אה? ממש נעלנה. אני אכניס את הבייגלה פה, ואני שובר אותו, שובר אותו ככה, שובר אותו לשתיים. אני שובר אותו לשתיים, אני שובר את הבייגלה. לא גומר את החבילה. לא מצליח. אימא, אתם ממש... ומחר מה אנחנו עושים מחר? סליחה, מה התוכניות של מחר? Tomorrow morning. טיילים, עושים רפטינג. מחר עושים רפטינג לפני... לטש. כי ההנאה מגיעה עד שדה התעופה. עד סן חוזה. עד סן חוזה. Because tomorrow we have a very, very, very comfortable flight. We have to be rest, to be ready for... the visit in Amsterdam. Then we will ask you to carry all the luggage and the shopping. האם זה ברור עד כאן? זה בכוונה היה באנגלית כדי שלא תבינו שאנחנו הולכות לקרוע את החנויות. זה הכל, עד כאן. שמונה שעות של שופינג, בהיסטוריה לא היה דבר כזה. זמי, אנחנו נקרא להם את התחת. עם השטח עם החמור מכון. הנה, זה קרוב להפיע. אוי, זה יפה, אה? ויש גם אווירון. אווירון עבר. כשנגיע לארץ, אנחנו נעשה כמה מכונות כניסה. המכונה הראשונה תהיה שנכניס את עצמנו לתוך המכונה. בהרתחה, ב-60 מעלות. זה מה שיהיה. עם כל המקלחות פה, עם כל הזה, לא יודעת, מרגישה קצת... איזה ליפה, אולי ככה. או באיזה מהירות ציבוב תהיה איזה יבוש? באיזה מהירות ציבוב יהיה? נראה לי... ב-88 בצורה העדינה ביותר. עד כאן, רות תבוא. בעיקר אתה מבסוט. אנטק מבסוט. איזה טוב. תלי, איזה יום היום? אנטק מבסוט, סמי, אנטק מבסוט.